כיף פה, נוף יפהפה. 58 שנה בארץ, וזו פעם ראשונה שאני בארץ. מגיעים למקומות שלא הייתי מגיע עם הרכב. יש לנו ארץ נהדרת! חבל על הזמן, הגוש נהדר, הנוף, הכבישים, ההיסטוריה, זה הכניס לנו דברים שאולי היו חסרים לנו. אם לא היה מסגרת צבאית, אני לא בטוח שאנשים בכלל היו יוצאים מהבועה התל אביבית, גוש דנית. זה דווקא משהו כן חשוב לי, לטייל ולראות טיפה יותר. רק באמצעות טיולים כאלה מגיעים למקומות האלה, וזה ממש חסר. יש לנו ארץ יפה. את הארץ הזאת אפשר לאהוב רק אם מרגישים אותה דרך הרגליים. ארץ ישראל עם רעי. את עוזי אני מכיר, גם מהמילואים בצנחנים וגם מהכנסת, ואנחנו לא מאותה מפלגה כידוע, אבל החיבור לארץ הוא משותף. אין לנו שום מקום אחר ששם, אליו אנחנו מחוברים או קשורים, ששם נוצרנו, שם נתגבשנו כעם. וכמובן לאותה מורשת, שבלעדיה, למה לחיות כאן? ובגללה רק כאן אפשר לחיות. כל הכבוד לכם. כיף מה שנקרא. ארץ נהדרת. פשוט להתאהב בה. קרסנה סטרנה. להתאהב בה מחדש.